אנחנו מודעים לדאגה העמוקה ששוררת בעם ישראל, ואין לכם מה לדאוג, אנחנו מתפללים עבורכם. אנחנו והבנים שלנו יושבים יומם וליל בבתי הכנסת, בישיבות, בבתים, ומתפללים. מתפללים עבורכם, מתפללים עבור הבנים שלכם, שאותם אנחנו שולחים להילחם ולמות, ואנחנו מקריבים אותם. קשה לנו עם זה, אבל אנחנו מעדיפים שהבנים שלכם ימותו, ולא הבנים שלנו, כי הבנים שלנו מתפללים, וזה מה שחשוב בימים האלה, שהם ימשיכו להתפלל, ולכן עם ישראל, אנחנו שולחים לכם מסר מחזק, אין לכם מה לדאוג, הבנים שלנו בטוחים, הם מתפללים עבורכם, תפילותינו איתכם, רק הבנים שלכם ייפגעו, הבנים שלכם ימותו, שלנו בטוחים, הכל יהיה טוב.